לא כמו כולם, עינייך הן לפני העצר. השמש שקעה, אבל הדולקת מאירה לי. הלב שנשבר, את תחברי אותו חלק חלק. את לא כמו כולם, אך היא מיוחדת, אבל אני כמו כולם. את לא כמו כולם. את לא כמו כולם. מה שנקרא, איזה כיף. אני אחצה פה את הים סוף הזה. אתם מוזמנים לקחת את המיקרופון ולהצטרף אליי. רודי, בזהירות, איזה כיף שאת איתנו, התגעגעתי, התגעגעתי. ניב דמיראל, חברים, איזה כיף הביצוע הזה. מה אתה אומר, שלומי, הקולות שלהם מתאימים ביחד? אני, קודם כל, רודי, מה שלומך, מותק? בסדר גמור. כיף לראות אותך. כיף לחזור. אני, וואלה, מה אני אגיד לך... אני כל התוכנית, אני, אתה יודע, כל הזמן מפרגן לך, מפרגן לך, והיום הפתעת אותי עוד יותר לטובה. כן, כי אני אגיד לך למה. לא יודע, פתאום שמעתי אותך שר בסולמות גבוהים יותר, זה משהו שלא ידעתי עליך, ווואלה, עכשיו אני עוד יותר אוהב אותך. אין סוף, תודה רבה. כל הכבוד. אביב, ניב גיבש פה זהות מוזיקלית חדשה? ניב הוא כרגע עדיין מתאבות, אני מאוד מאוד אוהב את השירה שלו, ואפילו ביקשתי ממוש היום הבוקר, אם אני יכול, אז אם הוא יישאר כאן השבוע הבא גם, אני רוצה יחד איתו באולפן עם ניב, וביחד לעשות משהו ביחד בעיבוד לשיר הבא. זה כאילו נגדי, אבל אני, אתה זמר נפלא בעיניי, ונורא מעניין. וגם רודי, כיף שאת פה לראות אותך היום, מאוד כיף. והיום שוב פעם חדרה על המפה. חדרה צריכים עוד... בוש, סכם לנו רגע, איך זה היה לדעתך? תשמע, זה היה ביצוע מדהים, זה אחד הביצועים היותר טובים שלך פה בתוכנית. ואודי, אני מאוד מאוד אוהב גם, אתה יודע, שהיה לי פה רגע שהחלפתי את שלומי, עיוור בלטה אצלי, והמפגש היה מדהים ביניהם. באמת, אנשים עם כל כך הרבה כישרון, וכל כך צנועים ועמוקים, ובאמת אוהבים את הדבר העיקרי בתעשייה הזאת, שזה המוזיקה, זה כיף מאוד לראות אותך. באמת. אודי מדהימה, באמת. אודי. תגידי, רודי, התגעגעת אלינו קצת? האמת שהתגעגעתי, כן. כאילו חזרתי, וכזה וואו! חזרה. את נראית נהדר, מה את חושבת על ניב? די, ניב מדהים. אני לא תלכלך כי אני מולה. האמת שכן, אתה יכול ללכת? כדאי להצביע, לא? כדאי, חשוב. ברור שכדאי. עדיף, עכשיו להיכנס לאפליקציית רשת. בהחלט, או לשלוח לו אס-אמס. כן, רגע, שנייה. שרית רוצה מילה אחת ואחרי זה אני גם. שלום לרודי, איזה כיף לשמוע אותך שוב פעם, התגעגעתי אלייך, איזה קול, איזה נשמה. אני שומעת את השיר הזה ואני ככה מתמלאת געגועים לחברים שלי, למשינות. ורק להגיד לניב, חזרת לעצמך, כל הכבוד, זה היה ביצוע מעולה היום, מעולה. שלום לכם, גולשי דה וויס ביוטיוב. אני מזמין אתכם להשתתף במצעד היוטיוב שלנו. צפו במתמודד האהוב עליכם ועזרו לו להגיע לראש המצעד.
נחצו כאן.